טוב, אנחנו הולכים לשמורת חרוצים, שאין לנו מושג מה זה. אנחנו פשוט רשמנו שמורת או שמורת טבע, או שמורת אפילו רק, בווייז. זאת הייתה השמורה הכי קרובה לאיפה שממנו התחלנו את הנסיעה. מה זה הדברים האלה פה? מה זה? מה זה הדברים האלה? צמר. צמר של מה? צמר של כבשה. תראה לי רגע מקרוב. צמר של כבשה. אז כנראה שיש פה כבשים שמישהו רואה, נכון? משם, והנה אנחנו נראה לי בתוך איזשהו משהו. חרג לידך. חיפושית, הנה. עוד מצא חיפושית. יפה. אוקיי, דווקא נחמד פה, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מה יש כאן. והנה עוד חיה. יש פה עצים יפים, כן. איזה מין שמורה מוזרה, אם זה בכלל שמורה, אני לא יודע. או שסתם פיסת אדמה. אוקיי, יש פה חממות נטושות. נכון, ירון? נכון. גם פה. עוד מעט נדליק אש, בואו נמשיך לסייר, נראה מה יש פה ונדליק אש. נעשה מדורה עוד מעט. מקל, מצאת מקל. ככה, אתה תגיד מימין לשמאל, תגיד. אני אגיד מה. כן. אסור סוסים, אופניים, מדורות, לכתוב פרחים צייד. נכון, ועכשיו אנחנו נכנסים לשמורת בני ציון. בואו. אז הנה השמורה, הולכים בין החבלים האלה, קדימה, תלכו, לכו על זה. אבל מתי תשלם לנו על כל הסרטונים שאנחנו עובדים איתך? שלם לכם, או-הו-הו. טוב, בסדר, מה אני אגיד לך? מה אמרת? אוקיי, טוב, אז אני אשלם לך בזה שאני מאכיל אותך כל היום בבית ולוקח אותך לטיולים, זה לא תשלום? תשלום אחרי. מה, רק כסף? זה כל מה שאתה צריך? אז עכשיו אנחנו בודקים עם הצמר, נדלק בקלות, יש לנו פה כמה מקלות, עושים מיני מדורה קטנטנטנה כדי לא לעשות שריפה, ובואו נראה אם הצמר נדלק בקלות או לא. אוקיי? הנה. טוב, תתחיל. אני בודק. תחת. וואו. תראה אבא. ננסה. תחזיק רגע את המצלמה, תצלם. אל תלחץ. אוקיי. כי זה כבר דלוק, בוא נראה. כן, בקלות רבה הוא נדלק. יש לנו כבר מדורה. קטנה! הצלחנו להדליק, אבל בסוף מסתבר שזה בכלל לא צמר, זה צמר סינתטי. זה פיסה של בד סינתטי כזה, או בוא נגיד מילוי סינתטי, ספוג סינתטי, וזה בכלל לא צמר. אבל זה נדלק ממש בקלות. אבל עזר לנו להדליק את האש. והיא ממש שורפת טוב יחסית. גודל, זה מה שבסוף שעשינו אש? כן, מתחיל להיות כיף. תן לי קצת. היום אחד הכי כיפים שהיה לי. עוד אש, עוד. רגע, תנו לה לנוח קצת. לפעמים צריך לחכות שהאש תנוח ולא... כן, אתם יכולים לעשות לפור, אבל אל תעשו כי זה עשן. עדיף שתתרחקו מהעשן הזה, הוא לא בריא. הנה האש הקטנטונת שלנו. הצלחנו להדליק אש בסוף, זה לא היה קל, ירון, זה לא היה קל, אבל בסוף הצלחנו. לך זה לא היה קל. כן. היי, כי הדברים פה הם קצת רטובים. יש קצת רטיבות על הדשא וכאלה. וזה מקשה על האש. נכון. אש חזקה. הרבה, איך נחבר אותה בדיוק? יש פה חלק. בשיטה העתיקה שקוראים לה פי, פי. פי פי. נכון. אבל אם לא יהיה לנו פי פי? אני חושב שאנחנו נצליח למצוא קצת. או שנוכל להשתמש בחול פה. אפשר, גם עם חול, נכון. לנסות? לא, אנחנו עדיין נהנים ממנה בינתיים. אבל כבר נמאס לי ממנה. כן? אתה רוצה לחזור כבר? כן, בוא ננסה לחכות שתה עתיקה. לא, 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 בוא נחכה שכל העצים ידלקו ואז נזוז. ואז ננסה לחבות את האש עם חול. תזכרו להם, צריך להתפנות. מה, פיפי או קקי? פיפי. לא, אז פיפי ישמור אותו. טוב, אתה רוצה, אז בוא נזוז כבר, יאללה. תנזמו קודם לחבר את האש עם פיפי. יאללה, בסדר, קדימה. אין לך בואי לצלם את זה. לא, ברור שלא נצלם את זה, עוד מה, נראה לך. כן.
יוני על הפיפי. אבל זה קצת מביך. ברור. לא מצלמים את זה, חכה.